צריכה אמונתך בית אביך על הארץ אשר הרקע. אז שואלים בעצם מה הניסיון, אם הקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו כאן לא יהיה לך בנים, שם יהיה לך בנים, שם תזכה לעושר והגדלה שמך ויהיה ברכה, אז לכאורה מה הניסיון? כל אחד שאין לו בנים כאן, תגידו תשמע, תיסע עכשיו לתגור בצפת, יהיה לך בנים, תיסע לחוץ לארץ, כל אחד ילך העושר. אז אומר לכאורה, אז מה הניסיון כאן? אז אומר הרב שזה בעצם הניסיון. אומר הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו בנים, כאן אין לך בנים, שם יהיה לך בנים, יהיה לך עושר. אבל למה אברהם אבינו עושה את זה? כי השם ציווה או בשביל הבנים והעושר? כמו זה הניסיון, ללכת אתה תלך, אז למה אתה תלך? אומר ויהיה לך אברהם כאשר אמר אליו השם. למה אברהם אבינו הולך? לא בגלל הבנים, לא, כי השם ציווה, השם ציווה ללכת, אברהם אבינו הולך. זה בעצם הניסיון, מה שכל החיים של האדם בעצם זה הם מלאים ניסיונות. כתוב נתת ליראיך נס להתנוסס, שהניסיונות בעצם מגביעים את האדם. אדם לפעמים יש לו ניסיונות, שהוא עומד בניסיון הזה הוא זוכר דברים גדולים. היה לפני 85 שנה בערך בגרודנה, והיה הרב של העיר רבי מיכאל דוד רוזובסקי. כשהוא נפטר הוא השאיר את העיר בלי רב, והיו שם שני בנים שלו, שני תלמידי חכמים גדולים. היה הבן שלו הגדול, קראו לו רבי יהושע אשיל הבכור, והבן שלו הצעיר יותר רבי שמואל רוזובסקי, מכירים אותו כולם. איך? 85 שנה בערך, גרודנה. אז טוב, הקהילה שם, הם הבינו שאחד מהבנים של הרב הוא הממשיך, הוא היורש. רק היה מחלוקת בין הקהילה לבין המשפחה. המשפחה רצו שהבן הבכור הוא יהיה אחריו, הוא הבכור, הוא ימשיך. הקהילה לא, רצו את הבן הצעיר דווקא, את רב שמואל רוזובסקי, שהוא יהיה ממשיך. והתחילו מחלוקת, זה אומר ככה, זה אומר ככה. הם החליטו שהם ניגשים לרבי חיים עוזר, היה גדול הדור, שהוא ככה יברור ביניהם. רב שמואל רוזובסקי שמע את זה, הוא ניגש כמה ימים לפני כן, לפני הדיון שאמור להיות שם, לרב חיים עוזר, אמר לו הרב, אני לא רוצה להיות הרב של הרב, אח שלי הבכור הוא יותר ראוי ממני, הוא צריך להיות, אני לא רוצה, אני מסיר את המועמדות שלי, לא רוצה בכלל. אז אני, אם אתה בא לדון, אני לא בתמונה בכלל. בסדר, לוחצים, רוצים, הציבור רוצה. ומה הוא עשה? או גם לפני הדיון שהיה, הוא התחיל ללכת לשוק. אומר, הוא שואל אנשי, זה מגיע לקנות זה משהו, כמה זה עולה? לא, יקר, תוריד לי מחיר. אומר שיהיה קל ככה להוריד מהערך שלו בעיני האנשים. אומר, הגיע הזמן, באמת היה הדין שם ביניהם, דיון שם ביניהם. רב שמואל רוזובסקי, רב חיים עוזר אמר שהבן הבכור, הוא יהיה הממשיך. גם ככה הצעיר לא רצה, הוא יהיה הממשיך. אומר, המשפחה בסדר, סמכו מאוד, אבל מה הקהילה? עדיין לא קיבלו את זה, בסדר, אין ברירה, הוא הרב, ככה אמר הרב, אבל, אומר, עדיין התייחסו אליו לא כל כך בכבוד, לבן הבכור, לרב של הקהילה. הוא ראה את זה, אמר, היה מאוד היה בצער מזה. מה זה, הוא הרב שלכם עכשיו. אמרתם לו, עוד היה להם איזו תקווה שאולי יצליחו למנות אותו. אז הוא רצה לעזוב, הוא התחיל להסתפק, לעזוב, לא לעזוב, הוא אמר, אני אעשה גורל אגרה. פתח את החומש, יצא לו הפסוק בפרשה שלנו. לך לך מארצך ומאותך בית אביך אל הארץ אשר הרקע. הוא הבין שמשמיים מכוונים אותו לעזוב, ללכת באמת, לא להישאר שם. אומר, הוא הלך, אסף את הדברים שלו, עבר, עלה לארץ ישראל, בא לארץ, אחרי זה פרצה השואה, כל הקהילה שם, השם מרחם, הגרמנים הרגו אותם, והוא ניצל. הוא עלה לארץ והוא ניצל. מעמד בניסיון, ניסיון לא פשוט, אדם נותנים לו תפקיד, נותנים עכשיו לראות עכשיו ראש, רב של העיר, עוד צעיר יותר, יש הרבה אש, היו קופצים על זה. מה הוא לא רצה, לא מוותר על התפקיד, מוותר על הכל, מוותר בשביל אח שלו. ובזכות הוויתור הזה שהוא עשה, עמד בניסיון, וברוך השם הוא ניצל, הגיע לארץ, וכולם מכירים, רב שמואל רוזובסקי, יש לו הרבה ספרים גם. הרב בידרמן, איך? רבי יהושע אשיל. הקהילה שם, השם מרחם.
הרב בידרמן מביא שהיה בדור שלנו, היה איזה מלמד אחד, היה מלמד בזדלמות תורה, יום אחד באמצע השיעור הוא יוצא החוצה, מדבר עם אשתו בטלפון, הוא אומר לה, תגידי לי, החליפה הישנה שם, מה עשית איתה? היא אומרת לו, לא, זרקתי אותה כבר. אז הוא אומר לה, תגידי, יש אפשרות עוד להחזיר אותה, או שכבר המסעית של הזבל כבר באה אספה? אז היא אמרה לו, לא, זרקתי אותה, כבר אספו את הכל, אז המסעית באה, אספו את כל הזבל, אין, אי אפשר. אמרה, טוב, זה חזר לי, חזר לשיעור, גמר את השיעור, אז המנהל שם, כשהוא יצא לדבר, אז הוא שמע אותו. אז הוא אומר, תגיד לי, באמצע השיעור זה עכשיו פיקוח נפש, לשאול על החליפה עכשיו? עכשיו, באמצע השיעור אתה יוצא בחוץ, לשאול את אשתך מה קורה עם החליפה, זה הזמן. אומר, 20 דקות יש לך הפסקה, נשאל אותו בהפסקה. אז הוא אמר לו שהבת שלו צריכה להתחתן. ומצבו הכלכלי הוא לא מציאה גדולה, בלשון המעטה. הוא לקח הלוואה גדולה מאיזה גמח, והוא רצה לחתונה. עכשיו הוא שם את הכסף איפה? בתוך החליפה הישנה. אומר, חליפה כבר בלויה, אמרתי, זה אף אחד לא יחשוד שם. אומר, ביום שבת, אשתו אומרת לו, תשמע, עכשיו כבר זהו, פסח מתקרב, יש לך שם כמה חליפות ישנות, הן לא ראויות אפילו לתת אותם למישהו. ממש, הכל כבר נקרע, עומד להיקרע כבר, אז אפילו לא ראויות לתת למישהו אחר. אני זורק את הכל. אז הוא אומר, לא רציתי בשבת להגיד לה, תשמע, יש שם כסף. אמרתי, מוצא שבת, אני אוציא את הכסף, אני אשים את זה במקום אחר. הוא אמר, מוצא שבת, שכח לגמרי. באמצע השיעור, הוא נזכר במה שאשתו אמרה לו. אמר, תתקשר מהר לפני שתזרוק את החליפה. אמר, הוא התקשר, והיה מאוחר מדי, זרקת החליפה. אמר לו הרב, המלמד, אמר לו, זה בכלל, אמר לו המנהל, אז בכלל, אני עכשיו מבין. איך היה לך ישוב הדעת לחזור וללמד? עכשיו זה סכום, 30-40 אלף דולר, עכשיו לקחת הלוואה עכשיו. עכשיו זרקו לך את זה לפח, ואתה חוזר ללמד בשיעור רגיל, כאילו לא קרה כלום. אז הוא אמר לו שהוא תלמיד של רבי גדל אייזנר, היה מגור, משגיח של גור. אמר, הוא תמיד לימד אותנו, תמיד החדיר בנו, שכל המטרה של האדם שהוא בא לעולם הזה, זה לעמוד בניסיונות. לפעמים אדם מגיע 120 שנה לעולם הזה, לעמוד באיזה ניסיון אחד. אמר, אולי זה הניסיון שצריך לעמוד בו. אז מה יעזור? אני אתעצבן, אני אלך, עכשיו מה זה יעזור? הכסף כבר נלקח. אז מה זה יעזור? אומר, המטרה של האדם זה כל החיים, אתה צריך להיות מוכן. להכין את עצמך, לעמוד בניסיונות. למה? כי אדם, מה קורה? אדם בסדר, עכשיו הכל בסדר, שהוא רגוע, הכל בסדר, אבל כשיש ניסיון, אומר, אדם קשה לו לעמוד בזה. אז אומר, כך הוא הדריך אותנו כל החיים. כל הזמן יחדיר בנו, אתה תמיד צריך להיות מוכן, לעמוד בניסיון. יכול שזה הניסיון שלי, מאיפה אני יודע? אומר, שהיה אחד מהנשיאים של ארצות הברית, שמינו אותו להיות נשיא, האבא שלו, הוא היה סנדלר. וכשמינו אותו בנאום פתיחה, תמיד יש את האנשים האלה שהלב שלהם נאכל. תראה את זה, פתאום עכשיו הוא מכיר אותו, פתאום הוא נהיה עכשיו לנשיא ארצות הברית, זה כבר משהו אחר. הרבה מעליו. אז הוא באמצע הנאום שלו, אמר לו, כבוד הנשיא, תגיד לי, הנעל שלי, הסנדל הזה שקניתי מאבא שלך, יש לי איזה בעיה, אתה תוכל לסדר לי אותה? אמר לו, תראה, אם יש לך איזה בעיה, אני יכול לסדר לך, אני גם מבין בזה קצת. לא כמו אבא שלי, אבל אני גם, אם תצטרך עזרה, אני יכול לסדר לך. אמר לו, יש פה כמה אנשים בנעליים של אבא שלך. אמר לו, אין בעיה, מי שצריך תיקון משהו, אמר לו, אני יכול לעזור לך. אני לא כמו אבא שלי, אבא שלי, תדע לך, הוא היה סנדלר, אבל היה אדם אמין, הכל מה שהוא היה עושה בנאמנות, ביושר. אמר לו, הלוואי, אני מלא את התפקיד שלי כנשיא ארצות הברית, בנאמנות ויושר כמו שאבא שלי היה סנדלר. אומר, זה ניסיון לא פשוט. אדם עכשיו, אם דורום המעלה מגיע, נשיא ארצות הברית, אדם אומר לך דבר כזה עכשיו, פוגע בכלל את כולם, יכל להגיד, שמעו, חבר'ה, תעצרו אותו עכשיו. מה זה, זה לא מתבייש, ככה מדברים? אומר שאומרים איך פתח רבי ישראל מסלנט את בית המוסר? אומר, היו שני חברים סנדלרים. היו חברים טובים ביחד. כל אחד היה לו איזה בודקה קטן, סנדלר. אחד מהם העשיר. הוא היה נהיה עשיר גדול. הרב של הקהילה, הבת שלו השתתחה עם הבן של הסנדלר הזה. זאת אומרת, כשלוקחים אותם, מובילים את החתן לחופה, הולך הרב בצד אחד, והעשיר בצד שני, וזה הסנדלר החבר שלו, בשיא החוצפה שלו, מוריד את הנעל, הוא תגיד לי, כמה עלית כאן פה את הסוליה? כמה זה עולה?
אומר הסנדלר הזה, העשיר, מרגיש כל כך הרבה צער. אומר, הוא כל כך קיבל, הוא הצטער, קיבל את כיף לב, מת במקום. באמצע בדרך לחופה של הבן שלו. מה? לא, לא, אחד סנדלר אחר. היו שני סנדלרים, התחלה היו רגילים. אחד העשיר, אחד לא העשיר. זה החצוף הזה שלא היה עשיר. אז הוא בא, אמר, מה עכשיו זה? מה, איפה הוא עלה עכשיו? מה, אני אראה לו מה זה. פגע בו, עכשיו הוא לקח את זה אישית, קיבל דום לב ונפטר. אמר, רבי ישראל מסנת, שמע את הסיפור הזה, הוא פתח את בית המוסר. אמר, אם יהודי יכול להגיע לכזאת חוצפה, ואנחנו עכשיו מוביל את הבן שלו לחופה, ועכשיו בא ועכשיו אומר לו דבר כזה ככה להעליב, לפגוע בו, אבל יותר מזה הוא אמר. אמר, הוא פתח את זה בעיקר בגלל השני. אמר, בסדר, אז מה, אז אמרו לך. מה קרה? מה אתה, תעמוד בניסיון, יש לך ניסיון. תעמוד בניסיון, נכון? לא יפה מה שהוא עשה, הוא התנהג בצורה לא יפה, אבל עד כדי כך עכשיו, כאילו כל כך צער שהוא קיבל את כיף לב, ומת מזה. אז הוא אכן הוא פתח את בית המוסר. למה? להדריך את האנשים. הרב זילברשטיין סיפר שבתל אביב לפני כמה שנים בחוף הים, יום אחד היה איזה גלים גבוהים מאוד, החוף היה מאוד מסוכן, ואיזה נער אחד, הייתה איזה מערבולת, ונער אחד נכנס למים והתחיל לטבוע. וגם המצילים שהיו שם פחדו להיכנס למים, היה מסוכן מאוד. אמר איזה יהודי אחד, עשיר, הוא אמר, מי שבחסדי שמיים, לא חרדי, לא שום דבר, מי בחסדי שמיים יציל את הנער הזה, הוא מקבל 18,000 דולר. אומר, היה שם אחד המצילים, שמע 18,000 דולר, כנראה הוא היסס אם לקפוץ או לא לקפוץ, זה עזר לו להחליט, קפץ למים והציל את הציל את הנער הזה. כשהוא מוציא את הנער מהים, מה מתברר? הבן שלו, הוא הציל את הבן שלו. הוא בכלל לא יודע שהבן שלו נמצא בים. הבן שלו קפץ, טבע, כמעט טבע, הוא הוציא את הבן שלו. אז הוא ניגש לעשיר האמריקאי, אומר לו, 18,000 דולר, מה אתה רוצה, העברה בנקאית או מזומן, מה אתה מעדיף? מה יותר נוח לך? מה תגיד, אתה לא מתבייש? אתה צאת את הבן שלך, אתה מבקש כסף? מה, אם היית יודע שזה הבן שלך, היית קופץ? איך אתה מבקש ממני כסף? ואת בושה. אמר לו, סליחה, אני קפצתי בגלל שאתה עמד 18,000 דולר, אם לא הייתי קופץ. מה שהבטחת, תיתן. אז הוא אומר, הם הגיעו ככה לאיזה ויכוח ביניהם, הם הגיעו לדין לרב זילברשטיין. והוא שמע את הסיפור, הוא אמר, תראה, מצד הדין, העשיר חייב לשלם את הכסף. כי כשהוא קפץ למים, הוא לא יודע שזה הבן שלו, הוא קפץ על דעת זה. אבל אחרי שהוא ייתן לו את הכסף, הוא יכול לתבוע ממנו את הכסף בחזרה, את ה-18,000. כי אדם, מה שהוא מוציא כדי להציל את חברו, הוא יכול לתבוע את זה בחזרה, מהאבא, מהמשפחה. אז אם אלה יכול לבקש בחזרה מה שעלה לו להציל אותו, 18,000 דולר, אז הוא ייתן לו ויקח את זה בחזרה ממנו, יתבע את זה בחזרה, אם הוא יתבע ממנו בחזרה. אז הוא אומר, רב זילברשטיין, אומר שאני הסתכלתי על היהודי הזה, העשיר הזה, ו... אומר, התפלאתי, אומר, הוא נהיה עשיר גדול אחרי המקרה הזה. אז הוא שאל את הרב קניבסקי, אמר לו, האם זה קשור למעשה שהוא עשה? זה יהודי מגיע, 18 דולר כדי להציל אדם שאתה בכלל לא מכיר בכלל. הוא יכל לעמוד שם, כמו כל האנשים, מסתכלים, תתפלל מקסימום, אבל לבוא עכשיו, להוציא מהכיס שלו עכשיו 18,000 דולר, להציל איזה מישהו שאתה בכלל לא מכיר? אז הוא אמר לו, הרב קניבסקי, ודאי שזה קשור. כתוב, רוצה השם את יראיו, את המייחלים לחסדו. אומר, מי זה המייחלים לחסדו? זה לא יראיו. זאת אומרת, יש את המדבר בהתחלה יראיו, ואחרי זה המייחלים לחסדו. זאת אומרת, המייחלים לחסדו אפילו שהם לא יראיו. אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, אפילו שהוא לא יראיו, הקדוש ברוך הוא עושה איתו חסד. אז הוא אומר, בזכות המעשה הזה, שהוא בא ועשה, בא ונתן עכשיו להציל יהודי, סכום כזה, 18,000 דולר, אתה בכלל לא מכיר אותו, בזכות זה הוא זכה לאושר שהיה לו, השאיר אחרי זה פי כמה וכמה. אומרים שהיה איזה אדם אחד, אדם, לפני שיש לו ניסיון, כמו שאמרנו מקודם, צריך לשבת, להכין את עצמו לפני כן. אומרים שהיה איזה אדם אחד, שהוא היה עצבני. אומר, תמיד מה שהיה קורה, הוא ישר היה מגיב מהר. אז הוא ניגש, אמרו, תשמע, אתה חייב לטפל בזה. אתה יותר מדי קפיצי, אתה מגיב מהר מדי. אז שלחו אותו לפסיכולוג, הלך לפסיכולוג, 1,200 שקל פגישה. אמר לו פסיכולוג, תשמע, אתה חייב שני דברים לעשות. דבר ראשון, ללכת לים, להסתכל על הגלים, נרגע. אתה יותר מדי עצבני. דבר שני, שבים תעשה חשבון נפש. שב, תחשוב קצת על המעשים שלך.
תירגע קצת, תשב עם עצמך, תחשוב. אל תגיב מהר. אתה רוצה לעשות איזה משהו, תחשוב קודם כל. אתה יותר מדי מגיב מהר, ואחרי זה אתה מצטער על דברים. הוא הלך לים, הוא רק ישב שם בים, אומר איזה 10 דקות, רבע שעה, הוא שומע יוסי, גונבים לך את האוטו. אומר, הוא קם מהר, לקח מבוט, מבוט שם בחוף, והתחיל לרוץ לכיוון החנייה. אומר, רץ לחנייה, הגיע רכב, העיף אותו, הוא לא שם לב, העיף אותו לכביש, נכנס בעיף אותו לכביש, עבר אופנוע מצד שני, עלה עליו. אומר, הגיע מהר אמבולנס, פינו אותו. אמר, תראה כמה הייתי צריך לשמוע לפסיכולוג. אומר, קודם כל אין לי בכלל רכב, וגם לא קוראים לי יוסי. אז למה רצתי בכלל? אומר, יש אנשים, אומר, עוד לא, אומר, כל דבר אשר מגיב. אחרי שהוא מגיב, מה קורה איתך? וואי, חבל שעשיתי את זה. אומר, אתה צריך לחשוב לפני כן, תהיה מוכן. לכן אומר, הרב גדי לייזנר אמר, תמיד אדם צריך להגיד לעצמו, לפני כן, תהיה מוכן לעמוד בניסיון. אתה יודע, כל החיים של האדם זה ניסיונות. יש אחד ניסיונות של כעס, מלא, כל היום יש ניסיונות לאדם. אתה צריך להיות מוכן. למה? כשיהיה לך ניסיון, לא תהיה מופתע מזה. וכתוב שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם. כן? כל אחד יש לו, כדי להגיע למטרה הזאת, שיגיע, קבל את השכר הזה, אז יש הרבה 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 ניסיונות בחיים. כל הזמן, אדם כל יום יש לו ניסיונות בבית, בחוץ, עם השכנים, איפה שהוא הולך יש לך ניסיונות, בעבודה, כל מקום יש ניסיונות, כל מקום, כל פרנסה, ברור, כל מקום יש ניסיונות. אז הוא אומר, למה זה דומה? הוא אומר, זה כמו איש עסקים. עכשיו הוא הולך עכשיו דוגמה לסין, איזה יבואן נוסע לסין. אז הוא אומר, הוא לוקח שם איזה בית מלון, אומר, לא משנה איזה בית מלון, מה שיש, למה? אומר, מה יש לו שם? שבועיים נמצא שם, מעביר. אומר, לוקח מכאן קופסאות של טונה, לוקח איתו לחם מכאן, לוקח מצות, אומר, שם להשיג אוכל כשר, זה סיפור. לא חשוב, שבועיים אומר, נסבול, אבל בשביל להגיע אחרי זה, יגיע את העסקה כמו שצריך, העסקה טובה, ככה יהיה מרוצה. אז הוא אומר, זה כמו שאדם בא רוצה לחפש זהב. מה הם עושים? יש חול, תחפור, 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 תגיע לזהב. אז הוא אומר, כדי להגיע למטמון, אתה חייב קודם כל לחפור למטה, להוציא את כל הדברים, כל הפסולת, כל החול, כל הפסולת. אומר, גם מקבל את השכר, חייב שיעבור לך באמצע כל החול והפסולת, כל הניסיונות האלה, שהם בעצם באים לאדם לראות אם אתה באמת ראוי או לא. אומרים שהיה איזה אדם אחד, איזה נער אחד, שהוא ראה, הוא הלך בשדה, ראה איזה משהו מבריק. הוא אומר, הוא הלך, הוא מסתכל, רואה מטבע של 10 שקלים. אמר, אז יופי, 10 שקלים, מצא מטבע, לקח, הוא רואה פתק תחת המטבע, תחת המטבע, פתק, תחפור כאן. הוא אומר, הלך, הביא את חפירה, הביא קף קטנה והתחיל לחפור. הוא אומר, חופר איזה מטר, הוא רואה שטרות של 20 שקל, כמה שטרות של 20 שקל. אמר, איזה יופי, עוד בפתק, תמשיך לחפור. הוא ממשיך לחפור, אומר, למה לא, אם יש כסף בפנים, מה אכפת לו? הוא אומר, חופר, מוצא שטרות של 50. עוד פעם, תחפור כאן, ממשיך לחפור, מוצא חבילת שטרות של 100. הוא בינתיים חופר, נכנס בפנים, אחרי זה מוצא חבילות של 100 יורו. הוא אומר, מה זה, שלא ייגמר, מה זה, כל פעם הוא חופר, תחפור עוד, תחפור עוד, תחפור עוד. אומר, הוא הגיע כבר כמה מטרים בפנים, כבר חושך, הוא כבר לא רואה כלום. הוא רואה איזה פתק, תחפור עוד. הוא אומר, נחפור, למה לא לחפור? מה? לך תדע מה יצא כבר. הוא אומר, כבר יורו יצא, דולרים יצאו כבר, מה? אומר, הוא מוצא מטיל זהב. אומר, הוא מסתכל ככה, כבר חושר, הוא כבר לא רואה, כבר רואה מטיל זהב, חפש פתק, לא רואה פתק. רואה חתיכת קרטון, אומר, מצליח להוציא את הקרטון, ככה מסתכל בקושי, ככה, אומר לו, עכשיו נראה אותך יוצא מכאן. אחרי שחפרתו, מגיע איזה 4 מטר בתוך האדמה, בור צר, עכשיו תצא מכאן. אומר, אנשים לפעמים מרוטפים אחרי התאוות, רודף, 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 עובר, עכשיו כבר, אתה לא יכול לצאת כבר משם. אתה אומר, תעצור, תעשה חשבון נפש, תראה איפה אתה נמצא, תעצור, תראה, אני עושה, אני בסדר, לא בסדר, אני טועה, לא טועה. מהאנשים לא אכפת להם, ממשיכים, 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 לא עוצרים. הרב גלינסקי סיפר שיום אחד הוא הולך בבני ברק, ברחוב עזרא, אומר, עוצר לידו איזה רכב, חדש ככה, יפה, אמריקאי, הוא אומר לו, הרב, ייכנס, ייכנס לאוטו. איפה הרב הולך? אמר לו, מה אכפת, מה זה משנה איפה אני הולך? אמר לו, הרב ייכנס, אני אקח את הרב, איפה שהרב רוצה. מה, הוא נכנס לאוטו, אמר לו, לאן הרב צריך? אמר לו, לירושלים. אמר, הוא עושה פרסה, אמר לו, לאן אתה נוסע לירושלים? אמר לו, לא, אני נוסע, אני אקח את הרב. אמר לו, לא, לא, בשום אופן. אמר לו, קודם כל, יש פה קו 400, תעצור לי שם, אני אסע. אמר לו, אין דבר כזה, אני רב כבר באוטו, זה מצווה שלי, אני לוקח את הרב. דבר שני, הוא אמר לו,
מה קרה? מה זה הכל הטוב הזה פתאום? אני מוכן לקחת ירושה איפה שאני רוצה וזה, מה קרה? למה? מה עשיתי? אמר, טוב, הרב נשאר איתי לירושלים, אני אספר לרב הדרך שעה נסיעה, אני אספר לרב למה אני מוכן לקחת הרב. הוא מספר לו שהוא גדל בבית שהיו לו מאוד מאוד קשיים עם ההורים שלו. היה הרבה, הוא היה גר בישיבה קטנה, ההורים שלו, היה לו הרבה ויכוחים עם ההורים, עם אבא שלו, וצעקות, וכמעט מכות. היה לו מאוד, היה לו המון המון קשיים. אומר, יום אחד הוא החליט, הוא שמע שיש ליד צפת איזה כזה כמו מוסד, שכל מיני ילדים שהם לא מסתדרים בבתים, כל מיני ילדים שזרוקים ברחובות, ויש שם מחסה, נותנים מחסה שם, מי שרוצה יכול לבוא לשם. אז הוא חיכה להזדמנות הנכונה. אומר, יום אחד, זה בוקר אחד, הוא רב עם אבא שלו, אבא שלו זרק אותו מהבית, ככה אמר לו, היה לו ויכוח, לקח את ה... יצא מהבית, והוא החליט שהוא הולך ל... הוא הולך לצפת שם, ליד צפת שם, למוסד הזה. הוא מספר שהוא הגיע הגיע לתחנה המרכזית, נסע לתחנה המרכזית בתל אביב, האוטובוס לצפת, אומרים לו עוד שעה וחצי. אמר, שעה וחצי, מה שעשות עכשיו שעה וחצי? היה רעב גם, היה לחפש משהו לאכול בתחנה המרכזית. הולך לתחנה המרכזית, מסתובב שם, ואז הוא רואה שלט, בר ברב דחד יומה. טוב, אמר, הוא זוכר שהוא פעם אחת הלך עם אבא שלו לבר ברב, אומר, מה שהוא זוכר משם, שהיה שם כיבוד. מה זה בדיוק מתאים לו? אין לו הרבה כסף, והוא רעב, אז הכי מתאים לו עכשיו זה ללכת לשם לאכול. הוא הסתכל, זה היה ליד התחנה המרכזית בתל אביב, הוא הלך לשם, הוא הגיע בדיוק, היה בין שיעור לשיעור, התחלפו השיעורים, אנשים יצאו לתרום משהו, הוא אומר, אכל, הוא גאה, שתה, ככה הרגיע את עצמו, ונשאר לו עוד שעה לאוטובוס. טוב, נשאר לו שעה לאוטובוס, אמר, נשאר לשמוע שיעור. אז הוא אמר לו, בדיוק מי היה? הרב גלינסקי היה צריך לדרוש. ואז הוא סיפר שהרב התחיל ככה, דיבר, ואז הוא שעה, אמר שהרב ביפונוביץ' שאל אותו, יש בפרקי אבות כתוב ארבע מידות בהולכי בית המדרש. הולך ואינו עושה, שכר הליכה בידו. עושה ואינו הולך, שכר מעשה בידו. הולך ועושה, חסיד. לא הולך ולא עושה, רשע. אז הוא שאל, מה זה לא הולך ולא עושה רשע? למה אתה מונה אותו בהולכי בית המדרש? הוא בכלל לא הולך והוא לא עושה. יש אחד הולך ועושה, אז הוא גם הולך וגם לומד. יש אחד לא הולך ולומד בבית, יש אחד הולך ולא לומד. אבל זה שלא הולך ולא עושה, מה אתה מונה אותו הולכי בית המדרש? הוא בכלל לא הולך. הוא יושב בבית, נכון? הוא לא הולך ולא עושה. אז מה אתה אומר? ארבע מידות בהולכי בית המדרש. אז אמר לו הרב ויפונוביץ', אתה יודע מה הפשט פה? אמר לו, יש יהודי בא לבית מדרש. אומר, יושב, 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 אבל כל אחד לפעמים אומר, אין לו חשק ללמוד. פתאום יש ימים, אין לו חשק ללמוד. הוא לא מבין, אומר, הוא יושב, לומדים, הוא לא מבין שום דבר, או חוזר אחרי יום עבודה, אומר, הוא מגיע, נרדם, מגיע, נרדם, אומר, לא מבין כלום. אומר, מה היה שיעור? לא, תאמין לי, מילה אחת לא הבנתי. מה, ראש סתום, אחרי כל הקושי של העבודה, לא מצליח להבין כלום. אז הוא אומר, דמה, אולי יותר טוב, אני אלך הביתה, לא יבוא בכלל עדיף. אולי זה עדיף, לא חבל הזמן שלי. גם אני יושב שאל ובין שום דבר. מאחרי זה הוא אומר, רגע, רגע, מה, אני אהיה כמו אלה שבחוץ? כמו אלה שלא באים בכלל? אומר, תראה, כל היום עסוקים בתאוות, בקשקושים. מה, אני אהיה כמוהם? אז הוא אומר, לא, אני אבוא, ואני אשב אפילו שאני לא מבין שום דבר. גם זה זכות. אשרי יושב בביתך, עוד ילוך הסלע. אז הוא אומר, אז מה קרה עכשיו? זה שלא הולך ולא עושה, הוא גרם לו לשבת ולהישאר בבית המדרש. לכן הוא אומר, אנחנו מחשיבים אותו משווה בבית המדרש. כי מי גרם לו להישאר בבית המדרש, זה שלא מבין? זה הלא הולך ולא עושה. לכן הוא נמנע בהולכי בית המדרש. אז אמר לו, הרב אמר את זה, ואני אמרתי לעצמי, אמרתי, תראה מה זה. עכשיו אני, נכון, אני לא מסתדר עם אבא שלי, לא מסתדר עם ההורים, אבל מצד שני, אני גר בבית של תורה, אני נמצא בישיבה קטנה, לא מסתדר, אבל מה אני מחליף? את הרחוב, כל מיני אנשים שיצאו, זרקו אותם מבתים, אנשים שאספו אותם מהרחובות, זה אני מחליף בבית שלי? עדיף יישאר בבית שלי, אגב שלא טוב לי, מאשר ללך לבית כזה. ואומר לו, בזכות הרדשה של הרב, חזרתי במקום לנסוע לצפת, חזרתי הביתה לבני ברק. אומר, וברוך השם, סיימתי ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, אבל לא היה קל עם האבא, אבל יותר העברנו קצת, וישיבה קטנה, ישיבה גדולה. ואומר, ברוך השם, התחתנתי,
עכשיו אני קובע עתים לתורה ועובד גם, גם לומד, גם עובד, וברוך השם, גם מפרנסה טובה, וגם בית של תורה הקים, וגם עכשיו ברוך השם התברגר כי בשכל, הוא והחבר של אבא שלו, כן, עבר גיל הנעורים. אז הוא אומר, עכשיו תראה ברוך השם, בזכות הדרשה הזאת שמעתי מהרב, אז הוא אמר, תראה מה זה רב גלינסקי, אמר, תסתכל מה זה. איך הקדוש ברוך הוא כיוון את הכל? הוא כיוון בדיוק באותו יום, בדיוק בברברב, בדיוק הוא הגיע בזמן שאני דיברתי, והקדוש ברוך הוא כיוון לי בדיוק את הרעיון הזה להגיד, שישמע אותו אדם. למה? הוא אומר, תראה הקדוש ברוך הוא חס לנשמה של יהודי. הוא אומר, אני מגיע לשם, כל מיני בחורים מהרחובות, מכל מיני מקומות, לך תדע מה יוצא משם, מה יוצא ממנו משם, איזה עבריין יוצא משם, תדע מה יוצא בכלל. אומר, הקדוש ברוך הוא גלגל, אומר שהבחור הזה לא ילך לאיבוד. והוא כל כך שמח אותו, אומר, עשה עד ירושלים, אומר, סיפר לו את כל הסיפור שלו עד ירושלים. אומרים שהאמריקאים, שבאו לשחרר את בשואה, בסוף השואה, אז הרב מצאנז, הוא נשא נאום, ששחררו אותם. אומר, הוא דיבר ביידיש, אנשים לא הבינו ובכו, מה הוא אמר. מהיו אמריקאים שלא הבינו מה הוא אומר ובכו, מהדיבור שלו. אז הוא אמר, תראה, אמר, הוא הצביע על המשרפות שם, אמר, תראו, אומר, אני לא בוכה על אלה שנשרפו, אלה שנשרפו מתו על קידוש השם, עליהם אני לא בוכה. אומר, אני בוכה עליכם שהפסדתם, שאתם מפסידים, יושבים פעמיים גיהנום. אומר, גם ירשתם גיהנום עכשיו בשואה עכשיו כמה שנים, וגם עזבתם את היהדות שלכם, עליכם אני בוכה. אומר, אלה שמתו, אומר, כל מי שמת זה מת על קידוש השם, זה למעלה בשמיים, אומר, מי יכול להגיע לדרגות שלהם. אבל אלה שאתם עברתם את כל מה שעברתם, ואתם עכשיו בורחים מהתורה והמצוות, עליכם אני בוכה. אומר, זה שאומר, רחל מבכה על בניה, אומר נביא ירמיה, רחל מבכה על בניה, מענה ננחם על בניה, בעניה כי איננו. אומר, רחל מבכה על בניה, אלה שנפטרו, היא מבכה עליהם, מתנחמת עליהם. אבל מה? מענה ננחם על בניה כי איננו, אלה שאיננו, שהם לא שומרים תורה ומצוות, עליהם היא לא מוכנה להתנחם. אומר, שהיה, לפעמים אומר, אדם רוצה להתקרב, רוצה להתחזק, אבל מה הוא קורא, מה יגידו? מה יגידו עליו? מה יגידו אנשים? מה יגידו? כל פעם שהוא רוצה לעשות איזה זוזה, משהו חיובי, רגע, אבל מה יגידו עליי? אומר שהיה איזה עשיר אחד, הייתה לו בת יחידה, והוא חיפש חתן, הפך את העולם. ומצא איזה חתן, אמרו, תשמע, החתן שלך זה מספר אחד בישיבה. לא תמצא חתן כזה. הוא אומר, הוא בדק, באמת, אמרו לו, חתן מיוחד. אומר, מי לא היה בחתונה הזאת? איפה הגביר הגדול של העיירה? כל העיר הגיעו, הרבנים, וכל העיר הגיעו לחתונה הזאת. אתה אומר, הם הגיעו לשם, שיבחו את החתן, תגיד דבר תורה, אמר דבר תורה, טוב. אומר, אחרי החתונה, הוא נתן להם בית סמוך אליו. אומר, הבחור הזה, אמר, בטוח עכשיו חמי עכשיו, הוא יגיע עכשיו לראות את החתן, לראות שהוא לא טעה, הכל הלפני, זה יכול להיות הרבה הצגות. עכשיו, כשמתחילים את החיים הפרטיים, עכשיו אתה יכול באמת אם הוא תלמיד חכם, איך הוא מתנהג בבית, לומד, לא לומד, מתנהל כל היום. אז מרם אחד הוא יושב ככה בחדר שלו, יושב, מוציא ספרים, לומד, הוא שומע את הדלת, נפתחת קצת. אמר, חמי מאחורה בטוח. אומר, הוא התחיל, לומד בהתמדה, לומד, בקול, ניגונים. עד הוא שמע ככה שקט, הסתכל, ראה אין אף אחד, אמר, בטוח, מקווה שעברנו את המבחן. אומר, אחרי זה יומיים עוד פעם, הוא יושב לומד, שומע טוב את הדלת ועוד פעם נפתחת. עוד פעם הוא יושב לומד, מתמיד, משקיע, לומד בקול. מסתובב אחרי כמה זמן, רואה חמיב לא נמצא, כנראה מציץ והולך, מציץ ונפגע. אומר, אחרי זה פעם, כמה פעמים, יום אחד אמר לך, תפוס אותו מספיק, מעכשיו כל יום עושה לי מבחנים. כמה פעמים, פעמיים, אתה רואה אני לומד, לא צריך לבוא כל יום. אומר, אחרי זה שבוע ככה שהוא כל פעם בא בודק אותו, הוא שומע דלת נפתחת, אמר, עכשיו אני אפתיע אותו. הוא מסתובב, הוא רואה את החתולה. החתולה שם, יש שם איזה יותר קטן, מזיז את זה, מחפש משהו לאכול, כמה שניות ויוצאת. הוא אומר, מוב הדמיונות. אומר, עכשיו, מה יגיד חמי עכשיו? אומר, איפה חמך, חמך במסחר, אתה חושב שהוא בא אליך, מסתכל עליך, אומר, אנשים כבר חושבים, מה יגידו? איך אני אראה בפני אנשים? אומר, עזוב, איך תראה? עזוב מה יגידו, מה לא יגידו. מה אתה רואה? מה הדרך? זה הדרך, עזוב מה יגידו. מה עושים כיפה, יגידו עכשיו, נפטר לו מישהו? תעשה חשבונות, שב, תלמד מה המטרה, תראה מה המטרה שלך בחיים. החלטת שזה הדרך? תמשיך עד הסוף, מה אכפת לך מה יגידו אנשים? אומר שאחד הניסיונות הקשים ביותר שיש, זה הניסיון של העושר. יותר מהעוני זה העושר. סיפר איזה יהודי אחד, אומר שזה סיפור, יש סיפור מאוד מאוד דומה לו, של רבי חיים זייצ'יק. הוא סיפר
שהוא אומר שכל מי שבירושלים מכיר את הסיפור הזה. היה עשיר אחד, קראו לו פישל. מכיר אותו? פישל. לא זה. אז הוא אומר, העשיר הזה, הוא היה עשיר, היה מיליונר. אבל מה? אומר, הוא היה קמצן. אולי לא נותן כסף. באים אליו, הוא כל מה היה חושב, הוא היה חשדן, הוא היה חושב, כל הזמן נותן לקחת לו את הכסף. באים גם בעת צדקה, אומר, לא נותן לכם. הוא אומר, אני חושב, טוב, זה ייקח 50%, זה ייקח 30%, לא יגיע לאלמנה שום דבר. לא נותן כלום. אבל מה? אם הוא אומר, ניגשים אליו, נגיד במקרה נגיד שזה אלמנה, עכשיו איזה משהו, הוא היה הלך בעצמו, נותן צ'ק לאלמנה. אבל הוא היה כל הזמן חושד שרוצים לקחת לו את הכסף. למה? הוא היה אלמן וערירי, בלי ילדים. אומר, הבחור הזה, האברך הזה מספר, יום אחד הוא עובר לגור בבניין שלהם. אומר, הם לא האמינו, איך זה יכול להיות? אומר, הבניין שלהם, יש שם עשרות ילדים. אומר, הבניין כל הזמן מבולגן. אומר, עכשיו העשיר כזה יכול לקנות וילה בירושלים, מקום הכי הכי יקר, זה כאילו מהעודף. הוא בא לגור בבניין שלנו, הוא אומר, הם לא האמינו. אומר, הוא בא לבניין, כל אחד כל פעם בא אליו איזה גבי צדקה, אומר לו, תתן משהו, תתרום, יש כל מיני עניינים, צריך לתרום. מה תגיד לי, מה יש לי כסף אני? תראה איפה אני גר, בניין, תראה בקומה שנייה, איפה יש לי כסף? הלוואי והיה לי כסף. מה אתה משגע אותי סתם? מי אמר לך שיש לי כסף? הוא בא לגור שם רק בשביל שלא יגידו שיש לו כסף, יש לו טענה. אומר, הם מגיעים אליו כל הזמן, העסקנים שם מגיעים אליו, יש עכשיו איזה אלמנה, איזה יתומים, איזה משהו, איזה מקרה, אמר להם, אני לכן לא נותן כסף. אם היה מקרה שהוא היה באמת מקרה שצריך לתת, הוא עצמו היה הולך. אומר ככה, כשהוא אומר, היו באים אליו הילדים שם, תביא לנו ממתקים, שוקולדים, נעזבו אותי, ילכו מפה מהר, לא נותן שום דבר. אומר, אבא שלו, הוא מספר שיום אחד הוא התחבר אליו. אומר, יום אחד הוא הזכיר כסף, הוא יותר לא דיבר איתו. אומר, הוא לא התכוון בכלל, הוא דיבר על איזה עניין, משהו. אומר, הוא חשב שהוא עושה לזה, לקחת לו את הירושה שלו, זהו, יותר לא דיבר איתו. בקיצור, הוא אומר שהעשיר הזה הגיע ככה לסביבות גיל 80, אם בגבורות 80 שנה, כבר התבגר, ועוד מעט כבר זהו. התחילו העסקנים לגשת אליו, אמרו, תגיד לי, מה קורה עם הצוואה? אתה יודע, יש פה הרבה מוסדות שצריכים כסף, הרבה, אמרו, תשמעו, אתם, זה לא עניינכם, מה אני עושה עם הצוואה שלי? צוואה, רוצים עכשיו לקחו את הכסף בשבילהם? אמרו, למה תדאגו, כבר יש לי משהו לעשות עם הכסף, אבל שכחו מזה אתם. היה לו חבר שהוא היה שגריר צרפת. שגריר צרפת. אומר, יום אחד הוא קובע איתו פגישה, ונוסע לשגריר צרפת, הוא היה חבר שלו. אז הוא אומר, שמה, אני רוצה שתעזור לי. אמר לו, יש לי כסף, הרבה כסף, ואני רוצה להתייעץ איתך איפה להשקיע את הכסף. אז הם דיברו ביניהם, החליטו שלפתוח בית יתומים. הוא אמר, בירושלים, אמר לו, בירושלים, תראה, אין הרבה בתי יתומים, וגם מה שיש, לא כל כך דואגים, לא כל כך מסודר, אז אני חושב שזה יהיה ראוי לפתוח בית יתומים. הוא אמר לו, מצוין, בסדר גמור. אומר, אני היו באים אליו כל הגבאים, אמרו, תשמעו, הצבא כבר מסודרת, אחרי הפטירה, תדעו בדיוק איפה הכסף הולך. אתה אומר, נפתאום אחד מגיע, היה שם איזה שכן, שמביא לו כל יום לחם וחלב הביתה, דופק בדלת, לא עונה. הוא היה מסכן, היה כבר, היה לבד, לא היה מי שיטפל בו, אז היה מישהו אחד השני מביא לו לחם וחלב. ראו שהוא נפטר, קברו אותו, אומר, הייתה בלוויה, הלוויה הייתה לו מאוד קטנה, אין לו ילדים, אין לו כלום, בקושי מכרים. ואומר, אחרי זה ישר, אומר, גבאים ישר הלכו הביתה, לראות מה קורה עם הצבא. חיכו הרבה זמן. טוב, אומר, מגיעים, רואים את הצבא, אומר, הצבא נמצאת אצל זה, השגריר, שגריר של צרפת. טוב, אומר, הלכו לשגריר של צרפת, קבעו איתו פגישה שם, נכנסו לשגריר. אמר להם, כן, הכסף אצלי, נמצא אצלי, הצוואה נמצאת כאן, אומר, אותי את הצוואה. אומר, מרוב שהוא היה קמצן, אומר, גם את הצוואה הוא כתב לבד, לא עורך דין. הוא כתב את הצוואה. אומר, כל הכסף, הם קוראים שם, כל הכסף שיש לי, יבנו עם זה בית יתומים, והשגריר, כאילו הכסף נמצא אצל השגריר, זה מה שעשו איתו. אז הוא
אמר להם, הנה, אתם רואים, זה הצבא, קוראים את הצבא, אמרו, יופי, ברוך השם, יפה מאוד, נו, כבר דיברת עם קבלן, אמר, כבר יש קבלן, הכל מסודר, תוך חודש התחילו לבנות, אמר להם, אמרו לו, באיזה שכונה אתה רוצה לבנות? באיזה שכונה אתם בונים את הבית היתומים? אמר לו, איזה שכונה? אמר, אני לא בונה את זה פה, אני בונה את זה בפריז בכלל. יש שם כנסייה קתולית, צמוד לכנסייה, אני בונה את, את הבית היתומים. אמרו לו, תגיד, אם אתה עושה צחוק, הוא יהודי, מה הכנסייה? מה אתה בונה בכנסייה? אמר להם, מה זה יהודי? למה הוא פנה אליי? אם היה רוצה יהודי, היה פונה לרב, למה הוא פנה אליי? הוא רוצה, איפה בא, איפה שאני רוצה. בקיצור, הוא אומר, הם לקחו את החוזה, את הצוואה, הלכו לעורכי דין, קראו את הישר והפוך, לא כתוב שום דבר. אמרו לו, תראה, אבל מה, הוא יהודי רוצה, אמר, אין בעיה, שבוא גם יהודים לשם. אנחנו לא חוסמים אף אחד, יבואו יהודים, יבואו נוצרים. הוא אומר, הסתכלו אז עורכי דין, אמרו, מה, אין שום פתח, אין כלום, יהודי כתב, כתב לבד, כתב, והכסף שלו הולך לבית יתומים, הוא אומר, אין מה עשה, בונה בית יתומים, לא כתוב איפה, לא כתוב יהודים, לא כתוב שום דבר. אומר, הוא הלך, בנה, אחרי שנתיים, בית יתומים בצרפת, בית יתומים פאר והדר. אומר, כל הכסף של אותו יהודי, איפה הלך בסוף? לבית יתומים לקתולי. כל הכסף שלו הלך. אומרים, פעם בשנה, אומרים לו, ביום ה... יום הפטירה שלו, אומר, בכנסייה שם אומרים שם איזה תפילה לעילוי נשמתו. מה יצא מהכסף שלו? זהו, היה לו ניסיון בחיים, לא עמד בניסיון. העושר, מה עשה? שמר ושמר ושמר ושמר, בסוף בכל הכסף שלו לא לנמנו כלום. מי שהיה הרב רבי מרדכי לבטון, היה שם אצלם בחלב, היה איזה יהודי אחד, היה עשיר גדול, אבל היה, כל העבירות שבעולם הוא היה עושה. אז הרב ניגש אליו יום אחד, אמר לו, תשמע, מה קורה איתך? מה, אתה לא רוצה לחזור בתשובה, להתחזק קצת, אתה עושה לא שבת, לא שום דבר, שום כיפור, כלום. אמר לו הרב, למה לחזור, למה? אמר, תראה, אני ברוך השם, מלא כסף, כבוד, בית מפואר יש לי, יש לי הכל, ולמה לשמור תורה ומצוות, מה רע לי? יש לי, אני עשיר יותר מכולם כאן, עשיר הכי גדול בחלב, וברוך השם, הכל בסדר גמור, למה תורה ומצוות לשמור? אמר לו, מה אתה חושב? אמר לו, כל מה שיש לך, העושר זה בגלל קצת מצוות שאתה מקיים. אתה מקבל שכר בעולם הזה. אמר לו, מה פתאום? אמר, אני לא מקיים שום מצוות. אין מצווה שאני מקיים. אמר לו, אין דבר כזה. אמר לו, ברית מילה, אין לך ברית מילה? לא עושה ברית מילה? לא עשית ברית מילה? הנה, אתה מקיים מצווה. אמר לו, ברית מילה זה לא אני עשיתי. אבא שלי עשה לי, ואם היו שואלים אותי, הייתי אומר לא לעשות. אמר לו, אז אם ככה בוא תמכור לי את המצווה של ברית מילה. אמר לו, אין בעיה. אמר לו, קח 1,000 דינרים, תמכור לי את המצווה. אמר, אתה עשו הסכם ביניהם, נתן לו 1,000 דינרים, קנה את המצווה. אמר לו, עכשיו ישרת אותי בעוד 1,000 דינרים. איזה יופי, אמר לו, עכשיו יש לי עוד יותר כסף. הוא מספר למחרת, הייתה לו אונייה מלאה סחורה שמגיעה מחוץ לארץ. האונייה שלו טבעה בים, כל הכסף שכל הרכוש באונייה, כל הסחורה, הכל הולך לאיבוד. מאחרי כמה שעות נשרף לו הבית. למחרת הבן שלו בית חולים, לא מרגיש טוב. אומר, הוא ישר רץ לרב. אמר לו הרב, מהר, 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 אני רוצה לקנות בחזרה, אתה קח 1,000 דינרים, תחזיר את הברית. אמר לו, אני לא מוכר. אמר לו, מה אתה לא מוכר הרב? קח 2,000 דינרים. אמר לו, אני לא מוכר. אמר לו הרב, תמכור לי את זה, תראה מה קרה לי. אמר לו, תסתכל מה זה. אמר לו, מצווה שזה לא אתה קיימת, אבא שלך קיים, ואתה אפילו לא רוצה אותה, לא לשם שמיים. תראה כמה, אומר, כמה קיבלת שכר, כל הכסף שלך, הכל זה בזכות זה. אמר לו, אם תקיים מצווה לשם שמיים, אמר לו, תראה כמה תרוויח, מה שכר, בעולם הזה ובעולם הבא. אחרי נתן לו מוסר, ככה העיר אותו קצת. שהיה איזה יהודי אחד, היה איזה יהודי אחד, מפתח תקווה, הוא היה מלמד. אומר, הוא נסע לארצות הברית, היה מלמד שם, ו... אחרי כמה שנים נגמר לו הוויזה, אז הוא רוצה לחזור לארץ. בצד שני הוא רצה מקום טוב שם, פרנסה טובה, היה מרוצה גם, היו מרוצים ממנו. אז אמרו לו, תשמע, כדי להישאר כאן יש איזה אגודה שעוזרת למאגרים לקבל את הוויזה, דבר איתם, הם עוזרים. אומר, הוא התקשר להם, נתנו לזה עורך דין אחד שלהם, העורך דין הזה דיבר איתו, קבע לו פגישה עם איזה סוכן פדרלי שם, ו...
אמרו, תשמע, שני דברים מאוד חשובים. דבר ראשון זה תגיע לבוש מסודר, ודבר שני, תגיע בזמן. הם לא אוהבים שמאחרים להם. עכשיו הוא, כשהוא נסע לארצות הברית, הוא קיבל עצמו שתי קבלות. דבר ראשון, לא מוריד את הכיפה. דבר שני, כל התפילות שלו במניין. אומר, יהיה מה יהיה, מה שיהיה, הוא מתפלל במניין. כמה שיהיה קשה, לא משנה. הוא שאל אותו מתי הפגישה, אמר לו בארבע. אמר בסדר, ארבע, שעה חמש זה מנחה, זה פגישה של 15 דקות, יספיק. יש לא רחוק משם בית כנסת. אומר, הם הגיעו בארבע, יצאה הפקידה, אומרת להם, תשמעו, יש קצת עיכוב. הפגישה, כמה דקות תתעכב טיפה. אומר, מחכה, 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 ארבע וחצי. זה לא כמה דקות, בחצי שעה כבר, אומר, עד שהוא יגיע, ועד שזה, הוא יפסיד מנחה. אז הוא אמר לעורך דין, תשמע, אני הולך להתפלל מנחה, יש כאן מנחה, תלך להתפלל, אני אעשה את זה מהר ואני אחזור. אמר לו, תגיד, אתה השתגעת? אמר לו, אם הוא יגיע לכאן ואתה לא נמצא, הפסדת. אמר לו, מה אני אעשה? יש לי מנחה עכשיו. אמר לו, מנחה, תפלל מחר, מה הבעיה? תפלל עכשיו ביחיד, תפלל מחר, חד פעמי, מה, אז מה? אמר לו, בשום אופן לא, אני אתפלל רק במניין. כמה אני אנסה לשכנע אותו? שום דבר, לא מוכן. אמר לו, אני כיבדתי עצמי, אני אתפלל במניין, אני הולך להתפלל במניין. אמר לו, טוב, שם יעזור לך, אתה מפסיד. אמר לו, הולך להתפלל במניין, אומר, הוא חזר, חמש ומשהו הוא חזר, הוא רואה משרד סגור, העורך דין לא, כבר לא נמצא, הלך, לא הסוכן, אף אחד לא נמצא כבר, סגרו, הלכו. טוב, אמר, טוב, אומר יצרה, אמר, תראה מה זה. אז הייתי מתפלל פעם אחת ביחיד, מה הבעיה? מה לעשות? זה צורך השעה, מה תעשה עכשיו? עכשיו הפסדת הכל, עכשיו תחזור לארץ, תאבד פרנסה, לא חבל? אבל מצד שני הוא אמר, הוא שמח. אמר, ברוך השם, עמדתי בניסיון, ניסיון לא פשוט. עמדתי בו. אמר, הוא הלך הביתה, מחרת בבוקר עודים מתקשר אליו. הוא אומר, תשמע, אמרת, לא תאמין. אומר, אחרי שהלכת 10 דקות, הגיע הסוכן הזה, הסוכן הפדרלי. אמר לו, איפה זה היהודי הזה שרצה עכשיו? אז הוא אמר, תשמע, הייתי חייב לספר לו. סיפרתי לו שהלכת להתפלל מנחה, והסברתי לו שכמה אתה תפסיד את הכרטיס ותפסיד את הוויזה והכל, הוא לא היה מוכן לוותר. זה עיקרון אצלו, לא מוכן לוותר על זה, על העקרונות שלו. אמר, הוא ישב כמה דקות ככה, חשב, אמר, תשמע, תביא אותו מחר דחוף, מחר על הבוקר שיהיה כאן. אמר, יהודי כזה, שככה הוא נאמן לעבודה שלו, יהיה נאמן לאמונה שלו, יהיה נאמן גם לעבודה שלו. אחד כזה, אנחנו צריכים בארצות הברית. אומר, מחרת הוא בא לשם, נתנו לו את האישור, את הוויזה הזה. לעם אומר, אדם עומד בניסיון, הקדוש ברוך הוא מביא את האדם ניסיון, לפעמים בניסיון הזה, הוא זוכה. היה איזה אברך אחד, הוא סיפר, לא אברך, סליחה, יהודי אחד ש... אומר, איזה מישהו עקץ אותו בירושלים. אומר, הוא היה, היה לו מזכורת, היה מסתדר, ברוך השם יפה מאוד. ויום אחד, אומר, מישהו, מסכן, ראה אותו תמים, עשה לו איזה עקיצה, אומר, פתאום במזכורת שהוא מקבל, אומר, לא מחסה אפילו את החצי מהחובות. הוא הגיע למצב שבערב שבת אין לו כלום בבית, אומר, מקרר ריק, אין לו 10 שקלים לקנות משהו. אומר, הוא סיפר, הוא שמע על איזה מישהו, איזה עשיר אחד, שהוא היה מחלק למשפחות בערב שבת 200 שקל. אומר, הוא הלך בירר באיזה בית כנסת הוא נמצא, אומר, הם הגיע שם כל יום שישי, היה מקבל 200 שקל. אומר, לפעמים הוא היה משנה בתי כנסת, אומר, אני אעשה לברר, בדרך כלל היה מצליח לברר איפה הוא נמצא, היה מקבל. אומר, יום אחד, העשיר הזה התפלל מניין לפניו, אומר, הוא באמצע תפילה, הוא רואה שהוא מחלק כסף, אומר, הוא התחיל להתלבט, אמר, אני אגש או לא אגש אליו? מצד אחד, באמצע תפילה עכשיו, באמצע תפילה אני אעזוב עכשיו. מצד שני, אומר, אין מה לאכול בבית, שבת אין מה לאכול, המקרה ריק. אומר, התלבט, דבר, אמר, לא הולך. אני אגמור את התפילה, אני אגש אליו, אם זכיתי, זכיתי. אומר, גמר את התפילה, מהר יצא, ראה שהוא הלך. אומר, הוא רואה אותו, פתאום הוא חוזר בחזרה השיר הזה. הוא שרח את המשקפיים שלו. אומר, הוא לוקח, הוא נכנס לזה, אמר לו, סליחה, אפשר לקבל 200 שקל? אמר לו, למה לא, היית פה לפני, למה לא באת לקחת? אמר לו, האמת, התלבטתי אם לבוא או לא לבוא, הייתי באמצע תפילה, אבל אמרתי, מה, עכשיו אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה יפה שאני אעזוב את הקדוש ברוך הוא באמצע ויגש עכשיו להשאיר לקחת כסף? ואז החלטתי שלא. אמרתי, אם אני יש לי זכות, אז אני אמצא אותך. והנה, ברוך השם, לא חזרת. אמר, נתן לו 200 שקל. אמר לו, אם זה ככה, הוציא עוד 400 שקל נתן לו. נתן לו 600 שקל סך הכל. אמר לו, אם אתה ככה יופי, אתה ככה חזק, יש לך ביטחון כזה חזק, אמר, נתן לו עוד טיפ, עוד 400 שקל. אומר, כתוב את הנפש אשר עשו בחרן. אז ידוע, כתוב שהכניסה תחת כנפי השכינה, כתוב שאברהם אבינו, כשהוא היה באורגזים, שבר את הפסלים, אז שואלים, למה כשהוא עלה לארץ, למה פה הוא גם כן לא שבר את הפסלים, בא והתחיל לשבור, למה רק בהתחלה הוא שבר?
גם פה, תכנס לארץ, תחיל לשבור את העבודה זרה. אז החתם סופר אומר, שבהתחלה כשהוא שבר את הצלמים, הוא אומר, למה הוא שבר את הצלמים? הוא אומר, לא, לא מה להפסיד. אומר, אברהם אבינו יחידי, נגד כל העולם. אומר, עכשיו, מקסימום מה יעשו, יהרגו אותי? אומר, יהרגו אותי, בסדר. היה לו מה להילחם. אבל אחרי זה, שכבר הוא קירב אנשים, תחת כנפי השכינה, אומר, עכשיו, זה לא שייך עכשיו. מה עכשיו? עכשיו, יש לי מה להפסיד עכשיו. יש כל אלה, אני מקרב אותם. אומר, עכשיו, מה הלך לך לנעתך? אומר, דרכיה, דרכי נועם. רוצה לקרב אנשים עכשיו? אומר, יש לך מה להפסיד עכשיו. יש לך אנשים ששומעים ממך תורה ומצוות והכל. עכשיו, זה כבר לא, יש לך הרבה מה להפסיד. הרב צדקה אומר, שלמה הוא לא עשה, אומר, מה לומדים מכאן? יש גמרא בסוכה, הגמרא אומרת שאיזה צדוקי אחד נכנס לנסר בית המקדש והסך על רגליו. ואז רגמו אותו כולם באתרוגים. אז הוא שואל, למה באתרוגים? קח אבנים, סוק האבנים, יותר מהר ימות. למה אתרוגים? אז הוא אומר, חזר רצו ללמד אותנו, מה זה אתרוגים? אומר, אתרוג, זה רמז תלמיד חכם, יש בו גם טעם וגם ריח. אומר, אתה רוצה לקרב מישהו? לא באבנים. מה? תרבה תורה. עוד אתרוגים, עוד בחורי ישיבות, עוד תורה. ברגע שאתה מפיץ תורה, אז האור של התורה, זה כבר יקרב את האדם. אומר, זה לא חוכמה, מה אתה רוצה? בכוח, תפוס זה, מה לעשות? זרוק אבנים. אומר, כוח זה לא הולך. אתה רוצה לקרב? זה אומר, אברהם, הולך לך לנעתך וטובתך. מה? הכל זה בדרכי נועם. ערבית. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. תגיד בחוץ. תגיד בחוץ.